תן לה לאט, בואי, לא מהר. יופי. אודרי, תן לה כדור בצבע אדום. יופי, עכשיו תן לה כדור צהוב, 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 רואי, צהוב. יופי. מה היה? עכשיו תן לה כדור כתום. כתום, רואי. יופי. עכשיו תן לה כדור כחול, רואי, כחול, אני רוצה כחול. תן למאיה, למאיה, למאיה. תודה. תגיד לה בבקשה. תגיד לה בבקשה. יופי. צהוב, נכון. ירוק, נכון. זה לא צהוב, רואי. איזה טבע זה? אדום. נכון. מיה, אדום. אדום. עוד, מיה אמרה עוד, רואי, היא רוצה עוד. תן לה כדור, תן למיה כדור כתום. תן לה כדור כתום, רואי.